אנחנו נמצאים בצילומי שער, מגזין להיות משפחה, ונמצאת איתנו הזוכה בתחרות האישה ההריונית, אנגלינה סרקיסוב. אז אנגלינה, פעם יצא לך לדגמן למשהו, להצטלם לאיזה משהו? לא, זה פעם ראשונה. נהנית. פעם ראשונה ובגדול, כאילו צילומי שער מגזין, כן, יש כאן כן. יום שלם של הפקות וממש... חשבתי שיעשו כמה תמונות וזהו. אבל עשינו עבודה. אנגלינה אמרה לי שאוהבת חתולים ושאולי כדאי לעשות נמר. אז התחלתי לאסוף תמונות של נמרים מהאינטרנט, מכל הסוגים, כל המינים, ופשוט שלחתי לה הרבה תמונות שתבחר. התמקדנו בטיגריס שאותו היא אהבה, אחרי התייעצות עם יעל שאנחנו לקראת החורף אמרנו נעשה טיגריס בשלג שזה יתאים לנו עכשיו לעונה. הכל התחיל מהאהבה של אנגלינה לחתולים, משם התפתחנו לנמר, משם החלטנו לאחד את הקונספט של הנמר עם המוצא שלה, להוציא נמר סיבירי ולהוציא קצת יותר אלמנטים אתניים, קווקזים, קצת רוסיה שתבוא לפה, והכובע המונגולי סגר לנו את הסיפור. ספרי לנו ככה באיזה משפט 2 על בכלל, על הריון, ילד ראשון, באיזה שבוע את? אני בשבוע 32, מתכוונת ללדת בתחילת נובמבר. שנה טובה לכולם, שנה טובה ומתוקה ולכל עם ישראל.